תקיעו את הכישרון הגדול הבא, אילון אלמוג שר בהופעת הבכורה. ואילון אלמוג כובש את השער השני שלו בהפועל חדרה, התשיעי של העונה, כולל הירושה של ביבי מביתר תל אביב רמלה. אנחנו עם אחת אחת הפועל חדרה לא מתבלבלת, כובש השער אילון אלמוג, יופי של סיפתח. שוב אילון אלמוג כובש את השער השני. אבל האיש שחתום על כל המבצע הזה וגם על המבצע הראשון שנפסל השער הוא אילון אלמוג, בצד השמאלי פה, חותך את ההגנה של נתניה, נכנס מצוין, מרים את הראש הפעם, רואה שם את גנון שנכנס מהאגף הימני פנימה כמו שצריך, וחדרה בצדק, אחרי כמה התקפות לא רעות בכלל, עולה. עוד רגע כאן! מה, שוב לא, אילון אלמוג לא מפקיע, אבל כל מה שקורה פה בהתקפה של הפועל חדרה, הבחור הצעיר והמוכשר הזה חתום עליו, תראה את הקלות, שוב, שהוא מנער פה את כחלון, מרים את הרגל, מרים את הראש, ועושה מזה, זה סתם פיניש הפעם, האיש הוא עובר אותו בקלילות. רבידי עם ההגבהה למשה לינון אלמוג, 2-0! 2-0 לחדרה! תכירו את הכישרון הגדול הבא! אנחנו צריכים את אילון אלמוג, ואלמוג יוצא עם הכדור עכשיו בתוך הרחבה, שלושה מפתינים, וזה נכנס! וזו חדרה! וזה 1-0, כל כך, כל כך! אלמוג מקבל בצד שמאל נהדר, ככה התחיל השער הראשון, האם עכשיו יגיע השני, אלמוג ברגל ימין, מעביר לשמאל, כמה זה קל, וככה זה קל, וזה 2-0, ואין! יש לך לא יופי שאתה מופיע לה במיוחד, עכשיו אני אתחיל לך, ואיזה יחד אפל! הפועל חדרה לא מתבלבלת, כובש השער, לראות אלמוג של אילון אלמוג משתלט על הכדור, זה עדיין אצל חדרה, הנה ההצטרפות, יש כאן 4-4, חדרה צריכה... תודה רבה, תראה, אני אגיד לך איפה, אין לי בעיה עם...